אז נתחיל. אנחנו תאיר ושירה. היי. היי. עוד אין לנו ממש שם. אבל כן, זה פרק פיילוט. כן, אנחנו תאיר של העתיד ושירה של העתיד. כנראה פשוט ישימו גרפיקה עם איזה אינסטרומנטלי כלשהו, שנחליט עליו שהוא חמוד. אני תאיר אגב, ואת שירה. נכון, אני שירה. כן. אנחנו מכורות למוזיקה. ולפופ קולצ'ר, וכל מה שקורה בעצם בעולם הזה. נכון, לגמרי, בעיקר כזה לכל העולם של המוזיקה. ובגלל זה יש לנו פודקאסט, כי אנחנו גם אוהבות לדבר. ניכר. ניכר, יש לנו מיקרופון פה באמצע. ואנחנו פשוט הולכות להקיע עליו את כל לא ליטרלי, ואנחנו הולכות להגיד את כל מחשבותינו על דברים שקורים כרגע בעולם המוזיקה. כן, לגמרי. כזה באמת דברים שקרו השבוע, האמת גם בגלל שזה פיילוט, אז זה יהיה כזה טיפה חודש אולי גם קצת, כן. באיזשהו מקום. הייתה מלחמה, לקח לנו זמן להגיב לדברים. נכון. עדיין יש מלחמה. כן, אנחנו ממש ממש מקוות שכאילו לא תתפוס אותנו אזעקה באמצע, אבל גם אם תתפוס, אז בשביל זה יש קאט. Exactly. כן, יהיה בסדר. טוב. אז תאירי, תציגי את עצמך, יפה שלי. חיים שלי את. אני פשוט ממש אוהבת את שירה, ברמות. בגלל זה יצאתי לעשות איתי את הפודקאסט הזה. ואני כל כך אוהבת את תאיר שפשוט הסכמתי. אני תאיר, אני בת 23 מרחובות עיר האורות. במדע והתרבות. והמדע והתרבות, נכון. אנחנו... Doing it for the culture. אנחנו התרבות, obviously, בכל ה... כמובן. כן, אין פה בכלל שאלה בזה. אוהבת את כל מה שקשור במוזיקה, נוגעת בזה מאוד, גם סושיאל. אני לא אתחיל לפרט על קורות חיים, אולי זה יצא פה איכשהו בהמשך. אני מתארת לעצמי, יש לי המון מה להגיד על עולם המוזיקה. ממש בקצרה על העבר שלי, הייתי גם בגלגלת, אז אולי יצאו גם דברים מאחורי הקלעים, כי זה תמיד מעניין. כן, אז זה כזה ממש ממש בקצרה עליי. אז אני שירה, אני בת 21, גם ברחובות עיר האורות. ובעצם החיבור ביני לבין תאיר נוצר דרך מגמת מוזיקה, שזה גם קצת רקע למה אנחנו כל כך מלאות תשוקה לעולם הזה. ולמה אנחנו בעצם מביאות לעצמנו פלטפורמה לדבר על הנושא הזה. נכון. בין היתר, אני גם מדברת על מוזיקה ופופ קולצ'ר, ולמה אני מאזינה היום, מחר, מחרתיים, בטוויטר. אז אם מעוניינים גם לראות את הדעות שלי על מוזיקת פופ ועל פופ קולצ'ר, וגם דברים שהם קצת יותר אנדרגראונד, אני הכי בטוויטר, חפשו אותי שם, טוביסו שירה. היא גם מדהימה בטוויטר, כאילו באמת, היא היוצרת תוכן האהובה עליי. פוריל אבל. יש המון יוצרות תוכן בארץ, ובאמת אותך אני הכי אוהבת. כי את נורא אותנטית, ונורא כיף לראות אותך, גם מעבר לזה שאת חברה שלי, כאילו, אני חולה עלייך. מקווה שתתחברו גם לאותנטיות ולדעתניות בפודקאסט. מה עוד אני יכולה להגיד על עצמי? שאת מאוד כוסית? אוהב. חיים שלי. לא, אבל זה פחות, כרגע שוברים רק את הקול שלי, באתי גם תזכו לראות את הקוסיזם. אמן, בעזרת השם. אבל מה שכן, אנחנו שתינו מאוד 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 אוהבות ליצור מוזיקה. נכון. אז יש מצב שיפלטו לנו פה ככה שירים. יש מצב שכזה נשיר. אולי אפילו בשני קולות. כאילו בוגרות מגה מוזיקה, מה אפשר לעשות? זה ב-DNA, כאילו. ממש מדהים. וזהו, לפני שההקדמה הזאת תהיה זיון שכל מדי, אני שירה. אני תאיר. זהו, תהנו, ברוכים הבאים. אוקיי. בואי לדעתי הדבר שבעצם, קודם כל את מאוד אוהבת. נכון. נתחיל מזה, כאילו את, אני חושבת שמאז שאני זוכרת אותך, את תמיד דיברת עליו, תמיד היית איתו בהתפתחות, תמיד, את יודעת, תמיד סיקרת אותו באיזשהו אופן. נכון, מדובר בהארי סטיילס, כן? לא אמרתי את השם. אני אהבתי את One Direction עוד מ-2012, אני והארי go way back, אז יש לי הרבה מה להגיד עליו.
ויש לי גם הרבה מה להגיד על האלבום החדש, אז נצלול לנושא הזה. כן, ממש נצלול עליו, ואני אגיד לך את האמת. אני האזנתי לאלבום של הארי, בזמן שעשיתי קרושה, סטריגה. סיימתי פרויקט קרושה והקשבתי להארי סטיילס, אני חושבת שזה מעשה ממוצע של בת בדור של היום. את כל כך אמיתית על זה. חיים שלי. כן. ואני פשוט חשבתי כמה דברים. דבר ראשון, אני חושבת שזה אולי... כמה אלבומים יש להארי פחות או יותר? בסולו יש לו 4. יש לו 4, אוקיי. זה הרביעי. אז אני חושבת ששמעתי באזור 2 את זה, ולדעתי את ההוא שיצא ב-2022. שזה הארי's האוס. כן. האחד עם... ווטרמלון שוגר לדעת. לא, זה פיינליין שיצא ב-2019. או, זה חכם. אז אני חושבת ששמעתי את האריזון, גם כי באותו הזמן שירתתי בגלגלצ, ואני זוכרת שכאילו... היה את As It Was. נכון. זה הלהיט הגדול מהאלבום. נכון, הוא גם זכה אז לדעתי בשיר השנה. הוא גם זכה באלבום השנה בגרמיז. נכון. ועם כל אהבתי להארי, ביונסה רובד עם רנסנס ברמות. ממש. ברמות, היא הייתה צריכה לזכות והוא לא. אבל אני אוהבת אותו וגאה בו ננדלס. מאוד מאוד מסכימה איתך על זה דרך אגב, כאילו ממש רוב תחוש שרמוטה. כן, רנסנס היה כאילו a moment in time. אנשים פשוט נראה לי, אני ממש אגע בקטנה בביונסה, הלוואי והייתי יכולה לגעת בקטנה בביונסה, אבל אין לי כסף, אין לי כסף לטוס לביונסה כרגע, אני מעדיפה לשמור את זה לתואר. אבל אני ממש אגע ככה בקטנה בנושא של ביונסה, רנסנס ב-2022 מאוד הרגיש לי, שאנשים כזה, יו, ביונסה, סינגל ליידיס, לאב און טופ, כאילו את הפופ שביונסה הביאה אז, היא אולי הביאה ברנסנס בשיר אחד. כן. שאני לא זוכרת את השם שלו. We gonna fuck up tonight. כפית. כפית, נכון. אז... falling in love. רק התחלנו את הפודקאסט. רק התחלנו את... אמרתי שאין מנוס, סליחה. תמשיכי, מאמי. זה כאילו ממש הרגיש לי שאנשים כאילו התאכזבו מהאלבום הזה ממש. מהאלבום של ביונסה כמובן. ואולי בגלל זה היא גם לא זכתה. אני יכולה להגיד דווקא מהחוויה שלי, היא הפוכה לגמרי. אוקיי. אני תמיד עד רנסנס הייתי כזה, אוקיי, ביונסה, סבבה, אני מבינה את המקום שלה בעולם הפופ, וההכתרה שלה כממש אגדת פופ חיה. כן. אבל אני לא הבנתי את האובר-הייפ שהיה עליה עד שרנסנס יצא. וואו. שמעתי אותו מההתחלה עד הסוף, והתאהבתי בה ברמה של... וואו. אחת באמת, הדעות. אחד הדלפים ששמעתי, אחד הדעות האלו. וואו, זה אכן דלפ. אני באמת, היה תמיד את הביונסה או ריאנה, והייתי כזה, אומייגאד, ברור שריאנה, ביונסה לא מעניינת אותי. כן. ואז רנסנס יצא, והבנתי פתאום את כל ההייפ, וגם היא פרפורמרית, אף פעם לא הורדתי עם ערכה כזה. בפרפורמנס שלה. כן. אבל וואו, זה רנסנס, הבנתי הכל. ואז גם חזרתי באמת לשמוע את האלבומים שלה מההתחלה עד הסוף. למונייד הוא פאקינג אלבום, כאילו... הוא מדהים, למונייד. מדהים. כל הקונספט שלו, כל ההפקה שלו, זה שהיא נוגעת ב-Daddy's Lesson קצת בקאנטרי, זה שהיא Don't Hurt Yourself נוגעת קצת ברוק, וזה שגם באמת בטרילוגיה של רנסנס וקאובוי קרטר, ושייצא בעזרת השם האלבום הבא שהשמועות אומרות שיהיה רוק, שהיא מתעסקת באמת ברקליימינג ז'אנרים במוזיקה שיצרו השחורים, ואחר כך באמת היה על זה קליימינג של לבנים, כל הרוק. אבל היא התעסקה בכל מיני ז'אנרים שונים, שעכשיו כשהיא באמת נפתחת באלבום שהוא מוקדש להאוס, להאוס ודנס מיוזיק, אלבום שהוא מוקדש לקאנטרי מיוזיק, ואלבום שלפי השמועות יוקדש לרוק, זה מטורף איך אומנית שעד כה הייתה מאוד באזור נוחות שלה בפופ, מתעסקת בדברים אחרים ומקבלת את הפרחים שלה על זה, כי לא לכולם יש את האומץ ומגיע לה,
אני מבינה את האייב עכשיו. האמת, כאילו כבר שמעתי את הדעה הזאת ממך, אז אני מבינה מאיפה זה בא, אבל זה כל פעם מפתיע אותי מחדש בקיצור. אבל זה יפה לשמוע את זה, שכאילו עדיין אתה אוהב אומן, כאילו, ומתחבר אליו בגלל אלבום חדש שהוא הוציא, אז אני תמיד בעד זה. ומה שרצינו לגעת בו בכלל, זה היה דווקא האלבום החדש שהארי סטיילס הוציא, שאת שמו את יכולה להגיד רגע? Kiss all the time, disco occasionally. כן, שירה טובה בלזכור שמות של אלבומים. זה תאריכי יום הולדת, אבל זה לא רלוונטי כרגע. גם לי יש סטייה כזאת של תאריכי המהולדת, וואו, כל הכבוד לך. וכאילו... בקיצור, אנחנו נגיד קיסקו. קיסקו. קיסקו זה יפה. קיסקו זה חמוד, אבל הוא החליט לקרוא לזה ממש בראשי תיבות, שזה קטדודו, שזה מכוער בעיניי, ואנחנו נקרא לזה קיסקו, כי זה מתגלגל על הלשון. אגב, מכוער, סתם, לא באמת, אני אוהבת את הארי, באמת אני אוהבת אותו, חמוד. גם אמא שלי חושבת אותו דבר. הוא פשוט ממש, אני ראיתי אותו פשוט במערכונים של SNL, אוקיי? ואמרתי לך את זה לדעתי לפני יומיים. הוא ממש מזכיר לי את דיוויד בוי ככל שהוא מתבגר. כשהוא היה ילד קטן, ששר חמוד, וזייף רצח באודישן שלו. היי, סו, סיסטר. זה דברים שהתפרצו לנו פה בפודקאסט, אין מה לעשות. כן, הוא פשוט... יהיו רפרנסים. כן, הוא פשוט גדל ונהיה יותר דיוויד בוי. והאמת, שכששמעתי את האלבום שלו, הרגשתי את זה גם במוזיקה. אבל לא מדויק, לא עכשיו קלאסיק דיוויד בוי, אלא יותר באזורים של האוס. הוא הפתיע אותי דווקא עם הטכנו שלו. נכון. אני ממש לא ציפיתי להארי סטיילס בטכנו השנה. אני גם לא, למרות שאני חושבת שלהגדיר את אפוצ'ור, שזה הסינגל שאת מדברת עליו, הסינגל הראשון שהוא הוציא, עם באמת ההשפעות של הטכנו, הוא מאוד בקטנה טכנואי. הוא ממש לא מה שבמסיבת ההאזנה הראשונה לסינגל, כולם אמרו וואו, וזה טכנו, וזה ברלין, וזה כאילו מאוד, מאוד בעולמות החזקים מאוד של הדנס. זה לא. זה התנסות יפה, זה לא מאוד טכנו. זה משחק עם ביטים. אוקיי. אני מוכנה לקבל את זה שזה משחק עם ביטים, כי אני מבינה מה את אומרת, זה לא באמת טכנו. אבל זה כיוון שלא חשבנו שהארי ייקח. כן, אבל זה כן, לא יודעת, זה פשוט ממש הפתיע אותי לראות שהוא פשוט פתאום, אני מכירה את הארי גם המון שנים, One Direction, לא היו חלק עוצמתי ממה שהייתי שומעת, אבל הם היו חלק, כי זה מה שהשמיעו ברדיו, זה מה שהשמיעו בכל הפלטפורמות, וכאילו זה ממש הרגיש שפתאום הוא מתבגר באיזשהו מקום, למרות שאת ההתבגרות שלו כבר ראינו באלבום הקודם שלו, כאילו ב-2022, אבל עדיין זה כאילו משהו אחר, פתאום את ראית שכאילו ב-SNL הוא דיבר על זה שהוא עשה כזה, נסע לאיטליה לבית שלו ועשה שם את כל האלבום. נכון. זה הרגיש ככה. בנוסף, גם אני יכולה להגיד לך שאת האלבום הראשון שלו, האלבום סולו הראשון שלו, כן. הסלף-טייטלד, הוא כתב את רובו בג'מייקה. הוא והצוות שלו היו בג'מייקה. כן. וכתבו שם, וממש היה להם סטודיו גם שם, והפיקו שם ממש את רוב האלבום. זה כנראה באמת, מה שאני מוצאת פה מאוד דומה, זה עניין של החיפוש העצמי. אם זה באלבום הראשון, הוא יצא מ-One Direction וחיפש איזה סאונד הוא רוצה להביא, ואיזה תדמית הוא רוצה ליצור לעצמו. עכשיו, אחרי שהוא לקח הפסקה מכל באמת חיים, מהרגע בעצם שהוא התפרסם באקס פקטור, כל החיים שלו, הוא עושה מוזיקה ומופיע וחזק בפופ, והוא פתאום רצה להביא משהו אחר מעצמו ולגלות על עצמו יותר, וזה ניכר מאוד באלבום, גם בשינוי ז'אנרים, גם בזה שאת ממש יכולה לשמוע ולראות עליו איך הוא התבגר ואיך הוא תופס עכשיו את המוזיקה שהוא עושה. בעיקר בזה שהוא מתנסה באמת בז'אנרים אחרים. כמו באפוצ'ור שזה קצת יותר טכנו, כמו ב-Ready Steady Go. כן, נכון. אני שמעתי את הבייסליין ואמרתי,
וואו, זה הארי? זה שיר של הארי? ממש, זה כאילו, מאוד הפתיע אותי. נכון. וה-voice effects ואיך שהשיר מופק. קודם כל, הוא גם אמר את זה בראיון, וגם אני שמעתי את זה בעצמי, מאוד מושפע מ-LCD Sound System, אוקיי. וגם זה פשוט שונה ממה שהוא הביא לנו עד עכשיו. אני אישית מאוד התחברתי לזה. ובאמת זה ניכר שרוב האלבום היה גם בנושא שלו וגם בהגשה שלו על החיפוש העצמי של הארי. שזה מהמם לדעתי, שהוא ממש מחפש את עצמו ככה וזה. עוד נקודה לדעתי בין האחרונות שניגע בהם כזה. כן, אני חושבת בהקשר הזה שזה אלבום שאולי אני צריכה לשמוע אותו עוד כמה פעמים, עוד קצת, כי הוא לא יתקל לי בגלל כל העניין הזה של השינוי, מבינה? ממש כאילו, כמו שאת אמרת, ב-Ready Steady Go, אני פתאום הזכרתי את עצמי, איך אני פתאום עוזבת רגע את כל מה שאני עושה, כי עשיתי פשוט דברים תוך כדי ששמעתי את זה. כן, גם אני עבדתי תוך כדי ששמעתי. את גרל בוס, מה נגיד? וכאילו, פשוט כזה הסתכלתי על המסך של הטלפון שלי ואמרתי, אומייגאד, זה הארי. אומייגאד, הוא פיזית, זה שיר שלו. ומה שיפה בשיר הזה, זה שכאילו, יש פה את החותמת קול שלו. מבינה מה אני אומרת? כן. להארי יש ממש חותמת קול מסוימת. יש לו את הקול שלו, יש לו את הרספיות בקול. ואת יודעת מה עוד שונה באלבום ששמתי לב לזה? מה? המיקסינג של האלבום הוא הרבה מאוד נותן דווקא להפקה את הפרחים שלה, ופחות לקול שלו. הרבה מאוד מהשירים. מאוד. נגיד שמתי לזה לב בעיקר בסיזן 2 Weight Loss, שהקול שלו ממש יושב באותה עוצמה, ובאותו התדר עם ההפקה עצמה. ממש כאילו זה אחד, והרבה פחות משזה היה באלבומים קודמים, שהקול שלו היה בפרונט. כן. אני חושבת שזה עוד איזשהו שינוי שלי היה קצת קשה להקל, וככל שאני שומעת את האלבום, אני נוגעת בחזרה במה שאת התחלת להגיד, זה נתפס לי יותר, ואני אפילו אוהבת את המחשבה הזאת יותר, אבל כן, צודקת, יש לו חותמת קול מאוד מסוימת. אני גם ממש ממש מסכימה האמת עם מה שאמרת, אני אפילו חזק אותך ואני אגיד שממש חד משמעית, פרחים להפקה. פרחים להפקה. ההפקה של האלבום הזה, אני ממש אהבתי אותה. גם אני. ממש. ברגע הראשון. כן. גם אם את השירים עצמם ואת הליריקה פחות אהבתי, ההפקה לרגע לא אכזבה אותי. ממש. אולי באיזה 2 שירים ספציפיים, נגיד עולה לי עכשיו לראש אמריקן גרל, זה הייתי מעדיפה את הטופים חזקים יותר, משהו קצת שהוא יותר לייבלי כזה. כי השיר הזה הרגיש קצת ישן. כן. והוא יכול להיות יותר ער, נקרא לזה. אני מניחה שכשהוא יופיע איתו בלייב זה יהיה הרבה יותר משמעותי. עיבודי לייב, באמת, אין דבר שאני אוהבת יותר מעיבודי לייב. גם אני חד כי משמעית. זה פשוט האומנים, גם בישראל אגב, גם בישראל, גם בחו"ל, האומנים לוקחים את השיר, אוקיי? ושמים לו פתאום, היי רגע, זה לא עכשיו, אנחנו באולפן, ואני כותבת תווים לזה ולככה ולפה ולשם. אני לוקח ומופיעים עם זה על במה. וזה מהמם, כי כאילו, זה ממש משהו צורתי כזה. מבינה מה אני אומרת? כי צורה של במה זה כמו מין ריבוע או חצי עיגול כזה, אז המעבד יכול לחשוב ממש ממש יפה, והוא פשוט פורס את כל הכלים על הבמה בצורה מסוימת, ובזה... והשיר פתאום מקבל משמעות אחרת. הוא מקבל חיים אחרים. חד משמעית. וואו. אין על עיבודי לייב. אין, באמת אין. במוזיקה עברית בעיקר דווקא, אני אוהבת את זה. אני מסכימה איתך. זה... דרך אגב, אנחנו כאילו... אמרנו שלא ניגע בזה הפרק, אבל קשה לי, אני קצת רוצה כן לגעת בזה. אני חושבת, אני צריכה לבדוק את זה, מקסימום אני אטעה, שהאלבום ארץ טרופית יפה, של... וואו, איזה אלבום. איזה אלבום? של מתי כספי. לדעתי הוא הוקלט בלייב. זאת ההשערה שלי. זה מרגיש ככה, גם היה וידאו משם, אבל בעצם באייטיז באמת כולם עשו פלייבקים, כולם היו על הלהיראות טוב מאשר להישמע טוב, אבל זה אלבום שאם אני לא טועה באמת הוקלט לייב, וכששומעים אותו בספוטיפיי ובהכל, גם עם הרימאסטרד, הוא עדיין נשמע מדהים. כן. ודרך אגב, לדעתי, מתי כספי בכמה שנים האחרונות, כי אני לא שומעת אותו מהיום.
אף אחד לא שומע אותו מהיום. ברור, זה פאקינג מתי כספי. ברור, כאילו, זיכרונו לברכה. ממש זיכרונו לברכה, חוץ ממי שהכיר אותו אחרי שהוא מת, והאמת שזה באסה לו. אני לא חושבת, קצת ממש באסה לו עם זה. אבל כולם לדעתי עברו רימאסטר. אני הסתכלתי על הגרסה של נוח, היא עברה רימאסטר, אני הסתכלתי על ברית עולם, עבר. כאילו, הוא פתאום כזה, נראה לי התחיל להבין בשנים האחרונות לחייו. כזה, אוקיי, אני צריכה לעבור ספוטיפיי. עיבוד אחר, מיקסינג אחר. לא עיבוד, כי הוא יותר מיקסינג. כן. כזה. וואו. שהוא יותר לסטרימינג ופחות לאוזניים של הדיסקים תקליטים. משהו שדרך אגב קצת קשה לי לשמוע, זה דווקא הופעות בלייב שלא עשו להם רימאסטרד. יש משהו... יש סאונד כל כך רוע. כן. שזה לפעמים מאוד צורם באוזן, במיוחד, נגיד, לא, זה כן רימאסטרד, לא משנה. רציתי להגיד את Love of My Life של קווין. באמת? כן, שהוא שר, פרדי שר עם הקהל את רוב השיר. אוי, זה מאמן. מצד אחד זה מאוד יפה, מצד שני אני מאז שהייתי קטנה, חרה לי שאני בקושי מצליחה לשמוע פיזית את הקול של פרדי. אבל זה כן קיבל רימאסטר וזה פחות צורם באוזן. אז אני חוזרת בי. אני דווקא עכשיו, כשאני חשבתי על זה, אני חשבתי על וואי, לא נעים לי לעשות name dropping. אני חשבתי, אוקיי, אז אני אעשה חצי name dropping. אני חשבתי על אחד מהשירים בהופעה של דודו טסה. אחד מהם. בסדר. זה אנחנו לא נגיד איזה. אני מאוד אוהבת את דודו טסה, פשוט... אני פשוט אולי כדאי לחשוב על רימאסטרינג. לגרסה ממש ספציפית, ממש ספציפית, מלפני המון שנים, אני הייתי ידעתי תינוקת בעגלה, תעשו את החישוב לבד. כן, אז וואו, אני שמחה על השיחה שהייתה פה, אני לא אשקר, זה... וואו. אבן עגולה. מה זה אבן עגולה? מרגיש כזה... מוזיקה זה כיף. מוזיקה זה כיף. מוזיקה זה פשוט כיף, כאילו, כן. וניכר שאומנם יש לנו פה הרבה נקודות לדבר עליהם, אבל כל הכיף במוזיקה זה שזה עולם שלם ונושאים שונים. דיברנו עכשיו על מאסטרינג ומיקסינג והפקות, ולפני שנייה דיברנו על ז'אנרים וחיפוש עצמי. אז באמת יש כל כך הרבה במה לגעת, אנחנו משתדלות מאוד לא להתפזר. מאוד. זה קשה לנו. זה קשה לנו מאוד, גם כפר ה-ADHD. אבל זה כל היופי והכיף במוזיקה, זה שיש כל כך הרבה במה לגעת וכל כך הרבה מה לדבר, ואנחנו ניתן פה את האינפוטים שלנו על כל מיני נושאים. לגמרי. בין אם אנחנו מבינות בהם יותר או פחות. אבל... זה הכיף וזה היופי במוזיקה. ממש. כן, תראי, יש לנו עוד ככה 10 דקות אחרונות, ויש לנו עוד 4 נושאים שרצינו לדבר עליהם היום. אני אישית רוצה לגעת ברוזליה ופיקאסו. וואו, כן, האמת שגם אני, ממש. בבקשה, תני לנו את זה. טוב, אני אתן לכם את זה לגמרי, כי... אני, מה קרה? עשיתי תחקירון לפני הפודקאסט הזה, כי אני באה מעולם של תעשו תחקיר לפני שאתם מדברים על משהו. מעולם התקשורת בקיצור. ורוזליה, שתהיה בריאה, באמת שתהיה בריאה, מה היא עשתה? רוזליה בקיצור אמרה מתישהו, לפני שבוע בערך, אני מאוד אוהבת את פיקאסו, ואף פעם לא הפריע להפריע את האומן מהאומנות. והיא בעצם אמרה את זה בתוך רעיון, אולי לא הייתי אוהבת אותו בגלל כל הדברים שספרו לי, מי יודע, לא יודעת ולא אכפת לי, אני נהנית מהיצירה שלו. לדעתי שירה, מה שתפס אותם, זה I don't know and I don't care. אני גם מסכימה. יש הרבה כאלה, גם בכללי על כל מיני אומנים שהם לאו דווקא אומנים של ציור ופיסול וכו', אל אומנים של מוזיקה, לצורך העניין קניה ווסט. וואו. שהרבה מהקהל שלו
כן מפרידים את בן אדם הבן אדם מהמוזיקה, למרות שיצא לי גם לראות הרבה שממש ממש לא. כן. וכל באמת גישה שלה בסדר, אבל הוא יצר את graduation, אז מה אכפת לי שהוא פאקינג נאצי? לא, אתמול אני ראיתי אותו צורח על קימבה פור יו. אני אתמול ראיתי אותו, באמת, אני אתמול, איזה יום היה אתמול? שלישי. בין שלישי לרביעי אנחנו חווינו לילה של הזקות, כמובן, למה לא? האיראנים, דודים שלו, אוהבים לראות עלינו. בקיצור, אז אני כזה גוללת לי בפור יו, לא מצליחה לישון בשיט, כמו כולנו בערך. פתאום אני רואה וידאו שלו, צורח על קים, מול איזה עוזרת, עם מפיק מוזיקלי על המחשב, כזה, את לא בסדר, את לא זה, והוא צורח עליה, והוא ממש יורה עליה מילים, כאילו, אני בקושי הבנתי אותו מרוב שהוא ירה עליה מילים, אבל הוא כעס, והעוזרת שלה עוזרת לו, זה לא עוזר שאתה צורק על קים עכשיו, זה לא עוזר שזה, ואחרי זה עשו כזה קאט, ואז כאן, כאילו, אדיטים כזה, עשו קאט והלכו לוידאו אחר, ואז קניה אומר לקים, אני לא מרגיש בנוח להיות לידך עכשיו. גרל, אתה לא מרגיש בנוח להיות לידה עכשיו? אתה לא מרגיש להיות בנוח ליד האישה שמגדלת לך 4 ילדים ונאלצת להתמודד עם הביפולריות שלך? עכשיו, זה לא שיש לי בעיה נגד ביפולרים, שלא יהיה ככה ולא זה, אבל כשבן אדם לא מאוזן, בואו נודה באמת, יותר קשה להתמודד איתו. זה מציאות, זה לא... ואני גם רוצה להוסיף על זה, שמחלות נפשיות הן ממש, אבל ממש לא תירוץ להצדיק מעשים מאוד פוגעניים. זה בשום פנים ואופן לא תירוץ. לגמרי. הוא יכול להיות ביפולרי מפה עד הודעה חדשה, ובסדר שידאג לעצמו ולבריאות שלו. הוא לא יכול להגיד שהוא נאצי, ואז להגיד, סליחה, יש לי BPD, ויש לי בייפולר, ואני יכול להגיד מה שבא לי, ואתם תסלחו לי. שזה אגב ממש מתקשר לי דווקא איכשהו לרוזליה. שוב אנחנו רגע נחזור על זה, כי זה הזכיר לי את, קודם כל, אתה לא אכפת לי ואתה לא זה, אבל אחרי זה מה שהיא אמרה, זה שבעצם היא החליטה כאילו להתנצל, אבל את מכירה את ההתנצלות הזאת, שהיא לא התנצלות עכשיו פרופר של, סליחה, אני מתנצלת על הדברים שלי, אני זה, לא, היא פשוט כזה, כבר כמה ימים שרציתי לעשות את זה, אבל לא מצאתי את המילים הנכונות, אני לא מרגישה בנוח עם מה שקרה כשדיברתי על פיקאסו, כולם אומרים שאני צריכה להתעלם, ולא אומר כלום, אבל אני לא שלמה עם זה, זה חשוב לא לדבר על נושאים מסוימים כשאין לך מספיק ידע, ובעצם כשהיא אומרת שאין לה מספיק ידע, היא מתכוונת לזה שבעצם, אגב, גם אני לא ידעתי את זה, עד שלא נתקלתי בכתבה הזאת, שפיקאסו... גם אני, דרך אגב. כן, גם שירה לא ידעה, היא הופתעה רצח שסיפרתי לה את זה. פיקאסו מסתבר, הטריד ילדות, נשים, זה... והיא כאילו באה ואומרת, רוזליה באה ואומרת, לא יודעת וצריך להפריד וצריך זה, ואז היא פשוט חוזרת על 4, ואומרת לנו, לא ידעתי שהיו מקרים אמיתיים של התעללות, אני רוצה להתנצל אם היה חוסר רגישות מצידי במהלך אותה השיחה, הרעיון, ועל חוסר האמפתיה שלי עם אותן אנשים והעדויות שלהן. זה לפעמים צריך לדעת לסתום את הפה. חד משמעית, וגם להתנצל בצורה שהיא טובה ולגיטימית. ולא... I should have done my research. זה מאוד מזכיר לי את כל הפרו-פלסטינים למיניהם. יואו. לא, זה בכלל עצבים. אבל זה עצבים, וזה גם נושא לפרק אחר. נכון, זה באמת אבל נושא. זה לא התנצלות... לא התנצלות שאני הייתי מקבלת. לא התנצלות ישרה. כן. זה התנצלות של, וואי, חבל שלא אמרתם לי קודם, הייתי מונעת את הפליטת פה הזאת. אולי לא להגיד דברים שאת יודעת שתקבלי עליהם ביקורת, ממי. זה מזכיר לי, וואו, אני כל כך לא רוצה לגעת בזה, כי זה היה ממש בקטנה, אבל פיצי, זה מזכיר לי את הפרק הזה באהבה חדשה, ממש האחרון ששודר, ברקו אומר לדביר, כן, אבל תגיד לי כשאני מוציא דברים. זה פשוט לדעתי, באופן כללי, לכאורה לקחת חוסר, להיות קצת חסר אחריות לגבי המילים שלך ולמעשים,
אבל שוב, זאת סדרת טלוויזיה, ויכול להיות שזה שודר אחרת, וזה נראה אחרת, וזאת רוזליה, ורוזליה היא אומנית בסדר גודל יותר גדול. אין מקום להשוות בין רוזליה לברקו. אבל כן, זה פשוט, זה באמת מצחיק, כאילו. אני אמת, מסתכלת פה על הכתבה, ואני רואה פה משהו על עוד שם. שם שהתגלה כבעייתי מאוד בשנה האחרונה. שם שגיליתי שגם האמריקאים לא סובלים אותה מרוב שהיא מעצבנת. מדובר בצ'אפל רון. מדובר בצ'אפל רון. עכשיו, יש לי דיסקליימר קטן. אני, לפני שהיא התפוצצה, לפי דעתי התפוצצה בקואוצ'לה של שנה שעברה. לפני שנתיים, אמי. נכון, לפני שנתיים. כן. אני ממש כשיצא האלבום שלה, The Rise and Fall of a Midwest Princess, הופיע לי ב-For You ככה Hot to Go ו-Casual. אני עושה את הריקוד. H-O-T-T-O-G-O You can't take me hard to go. נראה זה היה זה יופי, אבל לא נורא. אנחנו אוהבים אותי. אנחנו לגמרי אוהבים אותך את האירוש. את הקשבת... ואני האזנתי לאלבום הזה לא הרבה זמן אחרי שהוא יצא, והערכתי את ההתפוצצות שלה ומאוד אהבתי אותה, וחיכיתי באמת שהיא תקבל את הפרחים שלה, כמה שאני טעיתי. כי היא לא רצתה לקבל את הפרחים האלה. עד היום לא רוצה לקבל את הפרחים האלה. עד היום לא רוצה לקבל את הפרחים האלה, וזו סוגיה מאוד מעניינת על אנשים שמתפרסמים ועובדים כל כך קשה והרבה מאוד שנים כדי לקבל את המעמד הזה, ולא יודעים איך להתמודד איתו. זה נשגב מבינתי לחלוטין. מה זה לא היה תחיל? למה את רודפת אחרי חלום מסוים, וברגע שאת מקבלת אותו, את פשוט... ברור, פרסום זה קשה, זה ידוע לכולם, זה מדובר גם לא מהיום ולא מאתמול, על כמה שפרסום זה עולם קשה, וזה עולם שוחק. נכון. אז למה את רצה לזה במיוחד? את יכולת להישאר גם עם הקבוצה הנישתית שלך והכל בסדר. נכון. ויכול להיות שזה גם מה שהתאים לה יותר, ואולי דווקא הפרסום לא היה בשליטתה, כי באמת התפרסמה בן לילה. נכון. מצד שני, אם את רצה ורודפת אחרי גלובליות ופרסום גדול, את לא יכולה לבוא בטענות לזה שרודפים אחריך פפראצי. את לא יכולה לבוא בטענות לזה שמעריצים רוצים להצטלם איתך, ואת לא יכולה לבוא בטענות לזה שיעבירו עלייך ביקורת גם. זה חלק מלהיות מפורסמת. וזה... אני גם חושבת שכאילו אנשים בדור הזה, כשמעבירים עליהם ביקורת, הם פתאום נהיים לא רגישים, אלא דפנסיב. כאילו, איך אומרים דפנסיב בעברית? הייתי... מתגוננים, נכון. ישר מה עשיתי, אתם הבעיה, לא אני. וזה בול צ'אפל, והאמת שאם צ'אפל לא הייתה מתנהגת מזעזע, כנראה וגם לא פרופליסטי, לי קשה, סליחה, וואו, אנחנו כל כך נדבר על זה בפרק אחר, אבל לי קשה לשמוע זמרים שלא תומכים בנו בכל, אבל, בכל. כמו נגיד צ'אפל, וכמו עוד כמה שאני עכשיו זוכרת את שמה מדי, סזה גם קשה לי איתה. אבל אם היא לא הייתה כזאת, הייתי באמת יכולה להפריד, אבל יש גבול לכמה אפשר להפריד מהאומן לבין ההתבטאויות שלו, נקרא לזה, ככה במקרה של צ'אפל לפחות. כן, אז אני אגיד את האמת, אני בשנה שעברה הייתי בפסטיבל פרימוורה, וצ'אפל הייתה הדליינרית, באותו הרגע, וואו, היא מטורפת בלייב, ואני גם ידעתי את זה, אני שילמתי כספים לאישה הזאת, שהיא בלתי נסבלת, כי היא זמרת כל כך טובה, ופרפורמרית אפילו עוד יותר טובה, ואני לא יכולה לקחת לה את זה, ובגלל זה אני עדיין משהו בלב שלי קצת שבוי בקסניה, אבל ממי, את בלתי נסבלת, ואת צריכה כדור רגיון. אני חושבת שהיא צריכה להתחיל בטיפול נפשי כלשהו שמאזן. אני ממליצה על זה בחום, עברתי. בכללי אנחנו ממליצות פה על טיפול. ממש, כאילו. מי שיכול להרשות לעצמו, בבקשה תטפלו בעצמכם, כדי שלא יהיו אנשים כמו
מי לא? צ'אפל רון, כאלה. אני דווקא אישית חשבתי על מתמודדי האח הגדול והאבחה. וואו. תסבכי אותנו. כן, לכאורה. בבקשה, לכו לטיפול ותפסיקו למרר לאנשים אחרים את החיים. וואו, האמת שאני לא אגיד את שמה, כי אני לא זה, וגם לכאורה לגמרי, אבל יש מישהי אחת באהבה חדשה לכאורה, שהייתה, לא, כאילו במהלך העונה, שהרגיש לי ולתמיר חמסה בן זוגי האהוב, שהיא פעם רק בשביל הפסיכולוג. שירה נקראת פה מצחוק, הייתי צריכה לקחת לה. אונסטלי, פסיכולוג חינם, כאילו... אני אמיתית. הוא גם ממש הזכיר לנו, הפסיכולוג, איזושהי דמות, תמיר מכיר את הסדרה הזאת ואני לא, אבל הוא הזכיר לנו דמות של צו כלשהו, לא צווי הנינג'ה. לא, איזה דמות... לא יהיה לי את זה. לא, אם אנחנו נשים את זה בסושיאל, תהיה לנו תמונה של זה. בוודאות. ובמעבר חד, ממש, 20 שנה להנה מונטנה. אימא'לה. איזה פסיכי. אנחנו סקנות, סתם אנחנו לא כאלה סקנות, אבל אנחנו סקנות. אנחנו באמת לא כאלה סקנות, כי אני ראיתי הנה מונטנה כשהייתי בת כלום וחצי. גם אני. וואו. אבל... איזה סדרה, מה זה? זה מטורף, ותודה לערוץ דיסני שהביא את מיילי סיירוס לחיינו. אמן. דסטיני הופ, סיירוס. וואו. איזו אישה את. האישה שאת. האישה שאת. אז באמת יצא הטריילר ל-20 שנה. אני רוצה להגיד שקודם כל זה מאוד מרגש אותי שהיא מתכננת לשיר את The Climb. לא! ואת Best of Both Worlds. אומייגאד! וזה הולך להיות גם, היא הולכת להתעסק גם באוטפיטים שהיא לבשה, וממש היא תחזור גם לאולפן שהם צילמו בו. וממש... אנחנו הולכות לראות את זה אבל. אנחנו חד משמעית הולכות לראות את זה, הקרנה. זה באמת הקרנה, ואנחנו גם נסתכל את זה ביחד נראה לי אחרי. זה ממש הולך להיות a walk down memory lane. והנוסטלגיה שבליבי רק מחכה להתפרץ, וזה נורא מרגש אותי. גם השלימה עם אבא שלה לכבוד זה. זהו, רציתי לשאול אותך על זה, כי אני ממש ראיתי את הטריילר, וראיתי את אבא שלה שם, והיא עושים כזה נגישה תחת. כן, והם גם התחבקו. זה חמוד. היא אמרה שהיא שמחה שהם הגיעו לנקודה הזאת, ואז הוא אמר לה best of both worlds, וזה היה נורא חמוד. זה חמוד, זה באמת חמוד. באמת, בתור, גם הוא היה דמות מאוד מאוד מרכזית בהנה מונטנה. ברמות. בילי ריי סיירוס. וואו, עשה לי סיוטים כאלה. הוא עשה לי יותר סיוטים כנערה. נערה? הוא קצת כזה, לא יודעת, עם ה... Old Town Road? כן, הרגיש לי קצת כזה פדופיל, כן, אבל... אני מבינה מה את אומרת. מספיק על בילי ריי ויותר על מיילי סיירוס. כן. באמת, גם הייתה ילדה. נכון. שהם עשו את הנה מונטנה. זה מטורף בעיניי עכשיו לזכות לראות אותה בתור הנה, וגם איך שהיא כזה... הרי הרבה שנים היא התנתקה מהדמות. נכון. ואז היא פתאום ניסתה קצת כזה לקבל ולהכיל את זה, ועכשיו באמת לחזור כהנה. אותי זה מאוד מרגש לראות, וזה גם מראה הרבה על המסע שלה עם עצמה, ועל המסע שלה גם עם דיסני. נכון. ואיך שהיא גדלה בעצם. הרבה נגיד אחרי שהם מתנתקים כביכול מדיסני, לא... קשה להם זה, כאילו נגיד דמי לובטו חזרה מתישהו לדיסני בזמן האחרון? לא. לא, סלינה גומז סלינה גומז חזרה. סלינה גומז חזרה. היה עכשיו לא מזמן ריבוט. נכון, היה ריבוט. והיא הופיעה לאיזה פרק או שניים, שזה ממש חמוד. זה כאילו יש תסמונת כזה של ילדים שהיו בדיסני שהם מתנתקים, והאמת שכן, לגמרי נגעת בדיוק בכל מה שזה, זה באמת מאוד מאוד מרגש וכזה. אני חושבת שאני לא יודעת למה זה קורה בעולם, אני יודעת למה זה קרה בארץ, אולי זה גם משפיע על העולם. בארץ הייתה את הקורונה כאילו, והכל, גם בעולם בעצם, כן. אנשים חזרו המון אחורה, אנשים עשו ריוואץ' על מלא סדרות והכל, וזה... אני אגיד לך שהקורונה הייתה תקופת הריוואץ' שלי לגלי. אני וגלי זה גם נושא לפרק אחר, בסדר? אני לא אחזור על זה עכשיו. אני אשמח לפרק על גלי. וואו, אני כל כך אשמח לפרק על גלי, סליחה, על האוזניים של כולם. וואו, באמת, סליחה, אני אנמיך את זה אחר כך.
לא, אבל אני אשמח לפרק על גילי. בקיצור, כן, אז הקורונה הייתה כזה מקום שפרץ את הגבול לנוסטלגיה, פרץ את הגבול להמון דברים, וזה מרגיש שכאילו התוצאה של הקורונה הייתה כזה, אנה מונטנה חוזרת, פתאום... היה דיבור על One Direction שיחזרו, זה לא קרה, כפרה. אבל היה דיבור. עם או בלי? איך קוראים לו? עם או בלי זיין? לא זיין. לא, ליאם עכשיו ברור שלא, כי הוא מת, אבל אני אומרת לך בקורונה. אז בקורונה היה דיבור שהם התאחדו כאילו? כן, כי זה היה עשור. כי זה עשור? כן. יו, זה באסה שהם לא התאחדו. נכון. כי עכשיו הם לא יכולים. לדעתי המצטערים על זה עד היום. אני גם חושבת. כן. אבל כן, היה דיבור, היה נוסטלגיה חזקה ל-One Direction, ולערוץ דיסני של פעם. נכון. ולסדרות מצוירות, ניקולודיון, נכון, אני זוכרת שגם הייתי צופה הרבה בוויקטוריוס. וואו, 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 וואו. אוי, אריאנה גרנדה האישה שאת. וואו, אריאנה גרנדה, אני חולה עליה. דרך אגב, זה באסה שהיא ביטלה את ההופעה שלה. אבל כן, אין לי יותר מדי מה להרחיב בנושא. כן. חוץ מזה שכאילו באסה, אבל כן. איך את מסכמת את הפיילוט? בואי נגיד את זה ככה. שלמרות שכתבנו הרבה נושאים, כתבנו המון. יצא לנו כן לגעת בנושאים שהיו לנו חשובים לפחות לפיילוט, שאני גאה בנו על זה. אני גם. ואני גם אוהבת את ההתפזרויות שהיו לנו, כי זה נושאים מאוד מעניינים, שאני אישית אפילו הייתי בכיף עושה פרק רק על הפקה ומיקסינג ומאסטרינג. אולי נביא לפה מישהו. יש לי מספיק אנשים שאני מכירה. זה מאוד מעניין. כן. אותי זה מאוד מעניין, זה דברים שאני חוקרת המון כשאני מאזינה לאלבום. מי הפיק, סמפלים, מה שמזכיר לי נושא שאני רוצה לדבר עליו בפרק אחר, זה הפיצ'ר החדש של ספוטיפיי, שמגלה סמפלים. זה מגניב, אני אוהבת. שזה מטורף. ממש. באמת, אני חושבת שההתפזרויות שלנו היו במקום. ברמות, one point. של לגעת בדברים שהם לאו דווקא רק ה-moments בתרבות, וגם הרבה בידע שלנו ובאהבה שלנו למוזיקה שהיא גם קצת במאחורי הקלעים. שזה באמת עניין המיקסינג, הפקה, מאסטרינג, וגם עניין של איך אנחנו תופסות אומנים, וגילוי עצמי, וקבלה עצמית, וכל הנושא הזה, אני חושבת יש מקום לדבר על זה. יש המון מקום לדבר על זה, ברמות. וזה נושאים שחשוב לגעת בהם. נכון. לגמרי. האמת שאני ממש מחזקת את כל מה שאמרת. אני גם יותר מזה אגיד כאילו גם אם התפזרנו טיפה, עדיין מצאנו את הדרך, למרות ששתינו הפרעות קשב ברמות. את יודעת, יש לי תיאוריה, אולי אנשים שאוהבים נושא מסוים פשוט כאילו לא באמת מתפזרים עליו, אלא הם כל כך חשוב להם שהם עדיין חוזרים לגעת בו. נכון. מבינה מה אני אומרת? אז אולי פה דווקא... סטנדאפ של יונתן ברק. יו, אני מאוד אוהבת את איך שהוא עושה סטנדאפ, מאוד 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 מאוד. את כל הלהתפזר ולחזור, זה קונה אותי כל פעם מחדש. זה גם מאוד אנחנו. חד משמעית. להתפזר ולחזור, אני ממש למדתי את זה עלינו עכשיו. גם אני, בדיוק, וזה למה I pointed it out. חיים שלי. כן, את כרגיל צודקת וכוסית. חיים שלי, את צודקת וכוסית. די, תודה. ואיך את היית מסכמת? וואו. אני פשוט נראה לי באמת אסכם בקצרה, כי אני גם לא רוצה לעלות ולחפור מדי. לא שאת חפרת, את היית מושלמת. אבל, כי באמת אני לא רוצה לחזור כאילו למה שאמרת, אבל אני פשוט, זה מילא אותי בהרבה שמחה ובכיף, וזה פשוט ממש כיף לדבר על מוזיקה, זה מה שיש לי להגיד. זהו. אני שמחה שיצרנו לעצמנו את הפלטפורמה הזאת. אמן. אני גם. ממש, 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 ממש. טוב, אני ממש מקווה שנהנתם. אם נהנתם, אז זה עולה לספוטיפיי בעיקרון. תגיבו. אני אשמח שתגיבו. הערות. תאיר, הסאונד לא היה טוב פה. פתיח חזק מדי. תגידו. אני אשמח. אני תמיד שמחה לשמוע הערות. נושאים שאתם רוצים שניגע בהם. נכון, ממש. או באמת הערות על התבטאות. כן. כל מה שנראה לכם שיעזור לנו לשפר. לגמרי ברמות, כי זה באמת... גם בטכני וגם בתוכן. כן. אנחנו נשמח לשמוע ביקורות. נכון, ממש ממש ממש. וזהו, המון המון תודה שהקשבתם לנו, ושיהיה לכם יום מקסים. ביי ביי. ביי ביי.